קבלו את סמנכלית שוק מקומי בגוגל ישראל, רבקה קהת. בוקר טוב. אז האמת שכשהיינו פה למעלה, אנשים אמרו לי, וואו, זה כמו חתונה. אז כן, יש פה את כל האנשים שאני אוהבת, וזה נורא מרגש. וכשרואים את הסרט הזה שנוי אלוש הכין, אז זה בשבילי מתממש בשתי מילים. שתי מילים שיעדדו עוד הרבה השנה הקרובה, טיפינג פוינט. אנחנו נמצאים בטיפינג פוינט, נקודת מפנה בעולם השיווק הישראלי. הייתי רוצה שנעשה תרגיל קטן ביחד, אז אני צריכה את שיתוף הפעולה פה של כולם. אני מבקשת שנשלב ידיים. אוקיי, עכשיו בואו נשלב לצד השני. איך ההרגשה? זה מוזר, זה לא טבעי, זה דורש קצת יותר ריכוז, מחשבה, מאמץ, ומה זה אומר בעצם? זה שינוי הרגלים, אנחנו רגילים לשלב ידיים בצורה מסוימת, ופתאום צריך לעשות את הדברים אחרת. מחקרים מראים ש-85% מהדברים שאנחנו עושים ביום-יום הם הרגל. והדבר שהכי קשה לאדם לעשות זה לשנות את ההרגלים שלו. אז היום אנחנו נדבר על נקודת מפנה והשינוי, השינוי הרגלים שעבר עולם הפרסום. אנחנו כבר נמצאים אחרי הנקודה הקשה של השינוי, והדיגיטל כבר הפך להיות חלק אינטגרלי בלתי נפרד מעולם הפרסום של היום. אתם, יחד עם המפרסמים הגדולים במשק, מותגים כמו בנק לאומי, חוגלה קימברלי, פרוקטר אנד גמבל, שטראוס, בזק, כבר עשיתם את המהפכה, והיום, במספרים, זה בא לידי ביטוי, בתקציבים שנעים בין 40% ואפילו 60% בחברות מסוימות שמשקיעות בדיגיטל. והווידאו הוא זה שמוביל את הצמיחה. אנחנו רואים שהעולם השתנה, 25% מהישראלים בגילאי 18 עד 34 כבר לא רואים טלוויזיה. זה מפתיע אתכם? 75% מהם רואים טלוויזיה ובאותו זמן משהו אחר באונליין, במקביל. יש לי 4 ילדים וככה זה נראה בסלון הביתי שלנו בערב. מדורת השבט הזו, שכולם היו יושבים על אותה ספה, רואים את אותה טלוויזיה, כבר לא קיימת. כל אחד עם המכשיר שלו, המובייל, האייפד, המשחקים שלו, הסדרות שהוא אוהב, הסרטונים שהוא בוחר לצפות, ובעצם אנחנו רואים שיש צמיחה, שהיום, בכל יום, אנשים בישראל צופים יותר מ-30 דקות בווידאו אונליין. יוטיוב גדל בקצב של 50% לשנה, ואנחנו רואים שהצמיחה היא פי 2 במובייל. אז מה זה אומר לכם לגבי המדיה? האינטרנט הוא של כולנו. אם פעם חשבנו שווידאו אונליין זה לצעירים, חדשניים, דיגיטליים, היום אנחנו יודעים שזה של כולם. והמספרים מראים את זה. וידאו הוא וידאו הוא וידאו. לא משנה באיזה מסך אתה צופה. אם במסך הקטן של המובייל שלך, או במסך היותר גדול של הטלוויזיה, או בקולנוע, אנחנו בעצם צורכים את המדיה שאנחנו בוחרים, בזמן שמתאים לנו, ובמקום שמתאים לנו. לא פלא שבארצות הברית, כבר 33% מעוגת הפרסום עברה לדיגיטל. אבל מספרים זה לא הכל. ומי כמונו, בעולם של שיווק, אוהב ליצור ולהביא תוכן וקריאייטיב. ויוטיוב בעצם הוא מגרש המשחקים האולטימטיבי של המותגים. אם בעבר היינו מוגבלים בפורמט של 30 שניות, היינו מוגבלים בסינגל בנפיט, נכון? אתם מכירים את התרגיל המפורסם, זורקים מלא כדורים, אי אפשר לתפוס אף אחד, אבל זורקים כדור אחד ואפשר לתפוס. אז זה בעצם הייתה התיאוריה של הפרסום כל הזמן, נתמקד ב-30 שניות, נעביר את המסר שלנו, נתמקד בסינגל בנפיט, אבל היום החוקים השתנו. אנחנו חופשיים מהמגבלות האלה. אנחנו יכולים להגיד בנפיט אחד, ובסיקוונס הבא בנפיט אחר,
ולדבר לבן אדם ספציפי, ולהגיד לו משהו אחר מאשר למישהו אחר, ולעשות פרסומות ארוכות. אז אנחנו רואים שבכל יום מתווספים בישראל עוד ועוד קמפיינים שמשתמשים בייחודיות של יוטיוב לקידום המותג, ואנחנו יכולים לבנות סיפור, להתחבר לערכים, להתחבר ליוצרים, לשלב טכנולוגיות, או להשפיע על החברה כולה. כמו בהחלטה של P&G עם Always Like a Girl, הם יושבים פה בקהל, שהגיע כבר ל-62 מיליון צפיות ביוטיוב, ולפני כמה שבועות שהיינו בכאן, אז עמד על הבמה מרק פריצ'ארד, ה-CMO העולמי, והודיע שיהפכו את הקמפיין הזה לאימוג'יז חדשים לנשים, שיציגו נשים בעמדות כוח, עושות ספורט, חיילות, כי בעצם הקמפיין היה כל כך מוצלח שהוא הצליח להשפיע על החברה. אז last but not least, מה עם האפקטיביות? הרי בסוף אנחנו המשווקים והמפרסמים רוצים לקדם את המותגים שלנו, את החברות שלנו, להצליח, והאפקטיביות היא מאוד חשובה. אז בדיגיטל האפקטיביות משתכללת מיום ליום. יש לנו אפשרויות תרגות מאוד מאוד משוכללות. בגוגל יש דאטה שמאוחד משבע פלטפורמות ושבע אפליקציות שמגיעות למיליארד איש בחודש. תארו לכם, מיליארד איש על שבע אפליקציות. כמה דאטה זה? אפשר לדעת בדיוק מה אנשים מחפשים, מה הם אוהבים, מה מעניין אותם, במה הם צופים, על מה הם מדלגים. כל מה שתמיד רצינו לדעת, עכשיו ממוצא בטכנולוגיה. ואפשר להתמקד בקהלים הספציפיים. אני בטוחה שרוב הקהל כאן כבר מכיר את הכלים המאוד מפותחים של גוגל לעשות תרגות, אבל מה שמדהים זה שהחלום שלנו כמשווקים יתגשם. הרי מה החלום שלנו? שנוכל ללכת לכל אחד, דלת לדלת, נדפוק בדלת, נגיד אגר, אני רוצה למכור לך את המוצר שלי, והנה הבנפיט, ולא הצלחתי, אני אציע עוד בנפיט עד שאני אשכנע אותה. והיום אפשר לעשות את זה. אבל במובייל, knocking on your mobile door. אני יכולה ללכת לאדם ספציפי ולשווק לו את הדבר הספציפי שגם מעניין אותו. ובכלל, זה נותן לנו עוד אפשרות שהיא לצאת מהעולם הזה של האינטראפשן, שאנחנו מפריעים עם הפרסומות שלנו המסחריות, לעולם של אינטראקשן, אינטראקציה עם הלקוח, עם הצרכן, שאנחנו באים ומביאים לו ערך אמיתי של מה שהוא באמת חיפש, מה שהוא באמת רוצה, ומתאימים את עצמנו אליו. אני חושבת שמדהים לראות היום שהאמרה של לארי וסרגי, שעוד הייתה מהיום ההקמה של גוגל, follow the user and all else will follow, נכונה גם היום. אנחנו צריכים להיות איפה שהקהל שלנו בוחר להיות. אם הוא בוחר להיות בטלוויזיה, אם הוא בוחר להיות באונליין, אם הוא בוחר לצפות בווידאו, איפה שהוא נמצא, אנחנו צריכים להיות. אז עוד דבר שקורה היום, זה שיש קמפיינים, ואני לא אוכל להגיד את כל הנתונים של חלקכם שמפאת הסודיות, אבל שמפרסמים היום רק ביוטיוב, ובמחקרים בלתי תלויים, אנשים עונים שהם ראו את זה בטלוויזיה. ולא רק זה, חלק מהפרסמות האלה גם מגיעות לסחורות והאהובות של גלובס. כך שזה בעצם מראה לנו שהמציאות השתנתה, ועולם השיווק השתנה, ואתם אלו שכבר מובילים את השינוי הגדול הזה, ואתם צריכים לנווט את החברות שלכם לנון צדיק החדשה. מניהול קמפיינים נקודתיים דיגיטליים לאסטרטגיה דיגיטלית סיסטמטית. אז מה אמרנו? טיפינג פוינט. הכנו לכם היום בוקר מאוד מעניין, עם טובי המומחים, ואני בטוחה שתיהנו מאוד. אני בהזדמנות זו רוצה להודות לאייטים שלי, לכל הצוות של הדומסטיק, למנהלי הלקוחות, לאנליסטים, לכל האנשים שעובדים איתכם ביום-יום, ושעבדו על ההכנה של היום הזה, ולהודות לכם מקרב לב. אני חושבת שאין מישהו מתאים יותר לפתוח את הבוקר הזה, מאשר דניאל, מי שימציא מחדש את סוד הסטרים. בשבילנו הישראלים אנחנו מבינים כמה עוצמה ואומץ היה צריך בשביל להמציא מחדש מותג שכולנו הכרנו ולהפוך אותו לדבר הענק הזה הבינלאומי והגלובלי. אז דניאל, בבקשה.